שלום ערן. שלום גרי. היום אנחנו נדבר על קרינה בלי דרמה. בלי דרמות, בכלל בלי דרמה, עדיף. אז קודם כל נסביר קצת על הנושא של קרינה, שזה נושא שהוא באמת underrated. אז בוא קודם כל תסביר על מהי קרינה בלתי מייננת לעומת מייננת, וגם מה התפקיד שלך ברקע. אז קודם כל אני אציג את עצמי, אני ערן כהן. ערן באלף? ערן באלף, נכון. אני בא מרקע של מדעי המחשב, הנדסת מערכת, עסקתי בזה המון שנים. לפני כמה שנים בעקבות איזה פודקאסט ששמעתי, נחשפתי לעולם שנקרא גראונדינג, התקרקעות, והקמתי מותג של מוצרים שעוסקים בזה. רק מהנושא אני חוטף כאב ראש. משם... מכל הנושא של הקרינה. כן, בדיוק. אנחנו נוריד את הדרמה אבל היום. אנחנו נדאג בסוף הפודקאסט הזה המצב שלך יהיה גם יותר טוב. של כולנו. של כולנו. ובעצם התקרקעות זה נושא שקשור לעולם הקרינה. אז התחלתי לפתח גם מוצרים שהם נגד קרינה, שיודעים להתמודד עם קרינה, חוסמים קרינה. אני זוכר שהגעתי לך דרך תוצאות בגוגל וקניתי לעצמי מוצרי התקרקעות, ואז הבנתי שאתה בעצם גם מבצע בדיקות קרינה. בשלב מסוים, אז משם התגלגלתי גם זאת אומרת, כשהתחלתי למכור מוצרים נגד קרינה, אז בעצם אנשים שאלו אותי, אז רגע, תמדוד, בוא, ואז גיליתי שבעצם צריך הסמכה מיוחדת של המשרד להגנת הסביבה, ונכנסתי לאיזה תהליך ארוך של הסמכה, ובתקופה האחרונה אני גם בודק קרינה מטעם המשרד, מוסמך מטעם המשרד להגנת הסביבה. אז זה הרקע שדרכו הכרנו, ואז בשלב מסוים הצעתי לך, אתה אמרת שיש לך ארון חשמל בתוך הדירה, ואולי נרחיב אחר כך בהמשך אם יהיה לנו זמן, נספר גם על המקרה הספציפי שהיה אצלך. בכל אופן, לגבי קרינה, אפשר לחלק אותה לשני חלקים עיקריים, קרינה מייננת וקרינה בלתי מייננת. בעצם הקרינה המייננת היא הקרינה המסוכנת, היא קרינה שיש לה אנרגיה מספיק גבוהה, ברמה כל כך גבוהה שהיא יכולה לשנות את מבנה התא בגוף האדם, לשנות את מבנה ה-DNA, ובעצם חלילה לגרום למחלות, מוטציות, כמו שאנחנו יכולים לדמיין במקרים הכי גרועים. מה שכן, הקרינה הזו, אפילו שלא רואים אותה, היא תחת שליטה, כי בעצם כשיש קרינה מייננת, זה בעצם אנחנו יודעים שאנחנו הולכים להיחשף אליה בדרך כלל. זאת אומרת, אנחנו באים לקרינה, בדיקת רנטגן, אז ידוע שהולכת להיות קרינה, שמים עלינו לוחות מגן, אם יש קורים גרעיניים, קורי חשמל, כאלה ואחרים. אני באמת שמתי לב כשאני עשיתי צילום רנטגן, שמו לה אפוד. יפה. אז האפוד הזה למעשה... זאת אומרת, זה לא משהו אקראי. מגן מקרינה. אתה אומנם מקרינה מאוד מסוכנת, זה דבר שהוא מאוד מסוכן, ידוע, הסכנה שלו ידועה, אבל מצד שני, מה שמקל, במרכאות לטובתה, שאנחנו יודעים לגדר אותה. זאת אומרת, כל הגופים האחרים יודעים לסמן לנו מתי אנחנו הולכים להיחשף לקרינה מייננת. בוא רק נאמר שקרינה מייננת קיימת באמת במכשירים רפואיים, בסריקות כמו רנטגן, קורים גרעיניים, קורי חשמל, מתקנים עם עוצמות שידור מאוד עם עוצמות מאוד חזקות של שידור. קרינה קוסמית, שזה בטיסות. גם. נשמע שם מקסים, אבל זה לא... תראה, עוד פעם, כשאנחנו חשופים לקרינה מייננת, אנחנו יודעים להיערך לזה. זאת אומרת, כמעט ולא ייווצר מצב שאתה חשוף לקרינה מייננת בעוצמות גדולות, בלי שאתה תראה שילוט מתאים, בלי שתהיה עם הגנה מתאימה. הקרינה הנוספת שיש היא קרינה בלתי מייננת, שהיא הקרינה שאנחנו מתעסקים איתה, שזאת קרינה מצד אחד שאין לה אנרגיה מספיק חזקה לשנות את מבנה התא, היא לא בעוצמה כזאת מסוכנת,
אבל היא כל הזמן סביבנו, אנחנו חשופים אליה תמיד, אנחנו תמיד נהיה חשופים אליה, וזה גם ילך ויתגבר ככל שיעברו השנים. ויש, ידוע לנו כבר שיש השפעות שליליות על גוף האדם כתלות במשך החשיפה. זאת אומרת, אם קרינה מייננת, אסור לך להיחשף אליה אפילו לזמן קצר מאוד, לקרינה בלתי מייננת היא סביבנו תמיד, ואנחנו תמיד נהיה חשופים אליה, אבל אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא חשופים אליה בעוצמות מסוימות לאורך זמן רב. אז בואו בעצם נדבר שנייה על הסוגים של הקרינות, שיש שני סוגים, RF, שזה יותר, סליחה, קרינת גלי רדיו אם אני לא טועה, שזה קשור לסלולרי, וי-פיי, ראוטרים, תקשורת, ו-ELF, שזה קרינה בתדר נמוך. נכון. שזה יותר, שזה קשור לרשת החשמל, עמודי חשמל, מכשירי חשמל, נכון. ארונות חשמל וכאלה. אתה רוצה להרחיב על זה קצת? אז כן, קודם כל באופן כללי יש המון סוגים של קרינה, זה משתנה עם התדרים, אבל כדי לפשט את העניין ולהסביר אותו, יש שני סוגי קרינה עיקריים ברמת הבלתי מייננת. אנחנו שמים את המייננת, אמרנו שאנחנו שמים את הקרינה המייננת בצד. פחות רלוונטית לנו. פחות רלוונטי אלינו, זה פחות תלוי בנו ההתמודדות איתה, זה יותר ברמה של רשויות וארגונים, אבל הקרינה הבלתי מייננת נחלק אותה לשני חלקים עיקריים, קרינה סלולרית של כל מה שקשור לשידור אלחוטי, אנטנות סלולר, וי-פיי, כל הראוטרים, כל מה שקשור לשידור סלולרי, זה קבוצה אחת. הקבוצה השנייה היא כל מה שקשור לרשת החשמל, שזו קרינה אחרת, זו קרינה מגנטית, זו קרינה חשמלית, והיא קשורה לקווי מתח גבוה, קווי מתח נמוך, שנאים, ארונות חשמל, כל מה שקשור במתקני חשמל, מוצרי חשמל, אנחנו נדבר על זה קצת יותר בהמשך. אז בואו נדבר שנייה על קרינה בבית. דוגמה המטבח, מקום שבו אנחנו הכי רעבים. כן. מרכז הבית, כן. מה הסכנות שאורבות לנו שם? תראה, קודם כל אמרנו שאנחנו קוראים לפודקאסט הזה קרינה בלי דרמה, נכון? אז בוא נוריד את העניין, בוא נקרא לזה למה לשים לב, אוקיי? איפה לשים את תשומת הלב שלנו, כן? אנחנו לא, המטרה היא שנמצאים פה ברמה שאנחנו לא חיים בעולם מסוכן, בתנאי שרק נהיה מודעים, אוקיי? זה הכל. אנחנו לא נוציא את המיקרוגל ואת התנור מהבית כנראה. אני הוצאתי. אתה הוצאת, זה בסדר, אבל רוב האנשים... את המיקרו. כן, אבל רוב האנשים, דרך אגב, גם התנור מוציא קרינה, אוקיי? ואותו אתה לא תוציא. אנחנו לא נעבור ביום יום שלנו לבשל עם מדורות. פשוט לא לעמוד לידו. בדיוק. או משהו כזה. אז עוד חצי צעד לפני, אם אנחנו מדברים על הבית, אז יש שני מקומות עיקריים שבהם אנחנו חשופים עיקריים לקרינה בלתי מייננת, וזה במטבח כמו שציינת, ובחדר השינה. אוקיי? אז במטבח יש לנו את המיקרו, יש לנו גם, צריך לדעת שכל מנוע שמסתובב בצורה חזקה, בתדר גבוה, הוא מייצר סביבו קרינה מגנטית, קרינה חשמלית, למשל בלנדר, אוקיי? בלנדר הוא, המנוע שלו מסתובב בתדר גבוה, תנור, כמובן שהמיקרו. אז צריך פשוט לדעת שסתם דוגמה, אם אתה עושה שייק, כאילו פעם לפני שהייתי, אז הייתי נוהג לשים את היד שלי עכשיו איזה דקה וחצי על הבלנדר, כאילו הייתי מרגיש איזו שליטה, שאני גם עוזר לו לנער אותו, משהו כזה. אז פשוט להתרחק מהדברים האלה בזמן שהם פועלים. עכשיו, עוד פעם, נגעת, לא קרה כלום, זה צריך להבין שזה, הנזקים מתחילים לקרות כתלוי בזמן חשיפה ארוך. כן. אז פשוט אל תעמוד שעתיים על התנור. או כשאתה עכשיו שם מיקרו 2 דקות או דקה משהו במיקרו, אל תסתכל על, אפילו שיש אור ואתה רוצה להסתכל על הצלחת מסתובבת, תזוז משם, זה הכל, פשוט מאוד. ואותו דבר מהבלנדר,
זה לגבי המטבח. ולא קרה כלום אם נגענו והתקרבנו, פשוט לאורך זמן, כשאתה מי שנמצא המון שעות במטבח, להבין את זה ופשוט, וגם עוד דבר שצריך להבין, תזוזה קטנה אחורה, יש לה אפקט עצום, אוקיי? אנחנו נדבר על העניין של המרחק, אוקיי? אז לא צריך לצאת מהבית ולא צריך לצאת מהמטבח, מספיק לקחת צעד אחורה, אנחנו כבר נמצאים באירוע אחר לגמרי מבחינת חשיפה לקרינה, אוקיי? אז בואו נדבר על חדר השינה. חדר השינה, למה? כן. אנחנו הרבה מאיתנו, לא אני, אבל הרבה מאיתנו מטעינים את הנייד במהלך הלילה, וישנים עם הנייד דלוק, וחלק מאיתנו גם האלחוטי, האופציה של האלחוטי היא דלוקה, האופציה של הבלוטות דלוקה, והנייד נטען במהלך הלילה, והראש שלנו על הכרית, שאנחנו רחוקים ממנו כן. אולי 50 סנטימטר. פחות אפילו פחות. אפילו פחות. ושאול לדבר שרבים מאיתנו גוללים לפני השינה, ויש את האור הכחול, ואתה יודע, הכל ביחד. יש כל כך הרבה סיבות, פשוט, לגמרי. זאת אומרת, עוד הרבה לפני שנגיע לעניין הקרינה, יש כל כך הרבה סיבות להוציא את הסלולרי מהחדר שינה. בכלל אפשר לחבות אותו. זמן השינה זה זמן שהגוף משתקם, בונה את עצמו מחדש, מכין את עצמו לקראת היום הבא, מרפא מחלות. אין שום סיבה בעולם להכניס את כל הצרות שסביב הטלפון הסלולרי וכל הטרדות, להכניס אותם לחדר שינה. וגם אם הכנסנו אותו, ולא יודע, כל אחד והסיבות שלו והסיפורים שהוא מספר לעצמו, הכנסנו אותו כבר, לא לטעון אותו. זאת אומרת, המטען עצמו, יש בו שנאי, שמייצר סביבו קרינה מגנטית. ולכן, גם אם הכנסנו את זה, אז כבר לעבור למצב טיסה, כן? ולחבות את כל האפשרויות של הקרינה, כן? אם כבר הכנסנו את הטלפון, נגיד, לא יודע, כל אחד והסיבות שלו. אז בטח לא לטעון אותו בחדר השינה, ובטח לא, וכן להעביר למצב טיסה, אוקיי? זה המינימום של המינימום. או לחבות. אם לחבות אז כבר תוציא אותו מהחדר. אין לך מה להכניס אותו לחדר, כאילו, תיתן אותו בסלון, תיתן אותו במקום אחר. פשוט מאוד, כאילו, חד משמעית, זה, לא צריך אפילו להרחיב על זה. כן, ברור. לא, זה must, כאילו, זה must. אז היינו במטבח, עברנו לחדר השינה. איפה? אנחנו, בוא נגיד, אם אנחנו עובדים מהבית, והרבה מאיתנו היברידים עובדים מהבית, אם אנחנו במשרד או בחדר עבודה, בואו נדבר על האויבים השקטים מתחת לשולחן ובקירות אולי, שזה כל מיני מערכות על פסק וראוטרים ושנאים, ולפעמים אני כזה יושב ואני רואה ים כבלים מחוברים, אז בואו תעשה לנו סדר מבחינת הקרינה. בגדול, איפה הקרינה הבלתי מעניינת פוגשת אותנו? אז כמו שהתחלנו ודיברנו, אז יש לנו את הבית, יש לנו את המשרד, או המשרד בבית, או יכול להיות בבית או בחוץ, ויש לנו את הרכב שלוקח אותנו מהבית למשרד. על הרכב נדבר אחר כך, בהמשך אני מניח. אבל המשרד עצמו הוא יכול להיות מלא בכשלים מההיבט הזה של קרינה בלתי מעניינת, החל מראוטרים שיושבים לך על הראש, אוקיי? ממש, אני רואה עמדות עבודה שאני לא מצליח להבין למה, אוקיי, יש לך כל כך הרבה מקום, למה אתה בוחר לשים את הראוטר על מדף שנוגע במצח שלך, כאילו, זה, מצד אחד זה מכשיר שהוא לא מסוכן, אתה פשוט צריך לזוז קצת, והכל בסדר, זאת אומרת, יש כאלה שיגידו גם שלא, המחמירים, כן? אבל אני לא הולך לכיוון המחמיר, כן? בגדול, אם אתה שומר על מרחק סביר מאוד בינך לבין הראוטר, אנחנו בסדר. אבל אני רואה כל כך הרבה מקרים שהראוטר צמוד למצח, אוקיי? מיותר לחלוטין. חשוב לשים לב לזה, להזיז אותו למקום אחר. יש לנו, כמו שאמרת, מערכות UPS על פסק. כן. שדווקא הטכנאים במשרדים, כדי שזה לא יפריע במעברים, אז הם שמים לך את זה על הרגליים, כאילו מוסתר, כאילו ליד הרגליים. כן, צמוד אוקיי? לגוף. צמוד לגוף. מיותר לחלוטין, חשוב לשים לב לזה.
הרבה פעמים במשרדים תוקעים לנו את עמדת העבודה, כאילו בלי שיש לנו הרבה שליטה על זה, אבל אנחנו צריכים להיות במודעות מה קורה מאחורי הקיר. אוקיי? זאת אומרת, אתה הרבה פעמים נמצא במשרד, שמאחורי הקיר ממש יש את הארון תקשורת, ארון חשמל, אוקיי? ארון חשמל קומתי אפילו. ראיתי ונתקלתי בכל מיני מקרים כאלה. זאת השאלה גם שאני רוצה להבין, האם יש משמעות לסוג הקיר שמפריד בין ארון חשמל מעבר לקיר, או ארון שעונים גם, שעוני חשמל, שאלה חשובה. אני לא יודע אם מונה גז מקרנים, פחות, אבל אם זה מונה חשמל, מונה חשמל ארון בעיקר, חשמל, אם דוגמה קיר בטון בעובי מסוים יכול לסנן את הקרינה. אז בגדול בוא נדבר על קירות, בסדר? אז בוא נדבר על קירות. כי לרוב זה גבס. אז כמו שאמרנו, יש את קרינת הערף של הקרינה הסלולרית, כן. ויש את הקרינה של רשת החשמל. אז בעיקרון קיר מפחית בצורה משמעותית כל מה שקשור לקרינה סלולרית. אוקיי? זאת אומרת, אם יש אנטנה סלולרית שאני רואה אותה מבחוץ, אז המוקד המרכזי שאני צריך להתייחס אליו זה החלון, הקיר די חוסם את הקרינה הסלולרית בצורה משמעותית. לגבי קרינה של חשמל וארונות חשמל, הקיר הוא שקוף לקרינה. זאת אומרת, הקרינה החשמלית חודרת קירות. אוקיי? אבל, ויש פה אבל, ברגע שאנחנו נזוז קצת, ההשפעה תרד בצורה משמעותית. אוקיי? זאת אומרת, אני אתן דוגמה אפילו מהדירה שאני גר בה. לפני שאני נחשפתי לעולם הזה של בדיקות קרינה, ולמדתי אותו, והייתי מודע אליו בכלל, אז המיטה שלי הייתה מונחת בצורה כזאת שהראש היה צמוד לקיר, שמעבר השני של הקיר היה ארון חשמל קומתי של הקומה בבניין. ביום הראשון ששמעתי בכלל את זה, ישר הזזתי את המיטה, לי זה הפסיק צלצולים, טינטונים באוזן שהיו לי במשך שנים. זאת אומרת, אני ממש יכול לשים את האצבע שזה ירד בצורה משמעותית מאותו יום, החל מאותו יום. אוקיי, אז אני לא יודע עכשיו... מה עזר? הזזתי את המיטה. פשוט הזזתי את המיטה לצד השני של החדר. אוקיי, את זה הבנתי, אבל האם יש משמעות מטר, 2 מטר, חצי מטר, מה... גם חצי מטר זה צריך קודם כל להבין, זה תלוי בעוצמה, אבל חשוב להבין, העוצמה של הקרינה יורדת ביחס הפוך בריבוע. מה זה אומר? אם זזת פי 2, אם אתה עכשיו היית חצי מטר וזזת למטר, זזת פי 2, הקרינה ירדה פי 4. אם זזת פי 4, אז עוצמת הקרינה יורדת פי 16. זאת אומרת, זה תמיד היחס של הקרינה יורד בריבוע. אז כמובן, זה מאוד תלוי בעוצמה המקורית של זה, אבל בגדול, בתזוזה של מטר, 2, בדרך כלל עושה את העבודה בדרך כלל. זה פשוט עניין של מודעות, כי ברגע שאתה לא מודע, אתה אפילו לא יכול לישון על זה. זאת אומרת, כמו במקרה שלי. אתה ממש יושן על זה צמוד, כי אתה פשוט לא רואה את זה, זה לא במודעות, ברגע שמשהו לא במודעות שלך, אתה לא רואה אותו גם אם הוא נמצא מולך. אבל מרגע שהוא כבר במודעות שלך, אתה לא תפספס את זה יותר, אתה לא תתעלם מזה, וזה כבר פותר בדרך כלל את רוב הבעיות שקיימות. אז לגבי קירות, לגבי השאלה שלך, ברמה של ארונות חשמל, זה לא עוזר. הקיר לא עוזר, גם לא קיר בטון. קיר בטון לא עוזר לנו, יש דברים אחרים שכן יכולים לעזור, אולי נדבר עליהם בהמשך, על כל מיני חומרים שסופגים את הקרינה במקרה שאין לנו ברירה, זאת אומרת, אין לנו ברירה, אנחנו לא יכולים לזוז עכשיו, אנחנו לא רוצים לוותר על חדר מסוים, אז כן יש דברים שאפשר לעשות, אבל קיר לא עוזר, קיר הוא שקוף לקרינה החשמלית. הבנתי, אז בוא תכף ניגע במיגון ובפתרונות, אבל קודם כל בוא נחזור שנייה לקרינה שפוגשת אותנו ביום יום.
אנשים נכנסים למעלית עם נייד, אפילו מדברים בתוך המעלית עם נייד, לפעמים הנייד יש לו איזה פס קטן, איזה 10%. אני משער שכשנכנסים למעלית אז הנייד מתאמץ יותר והוא פולט יותר קרינה. בוא תסביר לנו גם על הנושא הזה. לא רק במעלית, גם כשהוא בפס קטן והוא משתדל להוציא יותר קרינה, נראה לי, אז זה עלול להיות... אני אתן איזו אנלוגיה מסוימת שתסביר את העניין, אבל איך אנחנו יודעים שמעלית למשל זה חמור? בעצם זה שכבר היום יש לך שילוט שמבקש מאנשים לא לדבר במעלית בסלולרי, זה כבר אומר שזה עבר מרמה, זה כבר עבר רמה מסוימת, אוקיי? זאת אומרת, כבר אין ויכוח על זה ששימוש במעלית הוא בעייתי מאוד, וגם בממ"דים למשל, עם קירות מזוינים, שבעצם אמרנו שקיר בקרינה סלולרית כן משפיע, אז הוא משפיע כאן בצורה הפוכה. מה הכוונה? ברגע שאנחנו רחוקים מהאנטנה הסלולרית שאיתה המכשיר הנייד שלנו מתקשר, אז המכשיר בעצם צריך להתאמץ יותר כדי להגיע כדי שהאנטנה תקלוט אותו, כדי ליצור תקשורת. זה כמו שאם אנחנו עכשיו מדברים ואנחנו קרובים אחד לשני, אנחנו מדברים בטון נמוך ואנחנו נשמע אחד את השני, אבל אם אנחנו עכשיו נתרחק, אם אתה תלך אחורה 50 מטרים, אנחנו נצטרך לצעוק כדי שנשמע אחד את השני. אותו דבר בגדול, זה העניין של הקליטה, עניין הקליטה, ולכן יש איזה מעין דיסוננס בין כמות של אנטנות סלולריות, אנשים דואגים מאנטנות סלולריות ולא רוצים שיהיו אנטנות סלולריות, אבל מצד שני, ברגע שאין לנו מספיק אנטנות סלולריות, אז הקליטה במכשירים שלנו יורדת, ואז המכשיר שלנו פולט יותר קרינה, כי הוא צריך לשדר ולהתאמץ, ולשדר בעוצמה הרבה יותר גבוהה. אז כאן, גם כאן, העניין הוא מודעות, ולהסתכל על רמת הקליטה שיש לך במכשיר, הרי אין לך, קודם כל במעלית ובממ"דים, בממ"ד למעט כמה שאפשר, לפעמים אנחנו כבר יודעים בשנתיים האחרונות, לא תמיד יש ברירה, אבל זה גם לא נורא. אם דיברת שנייה, במיוחד אם אתה מדבר דרך הספיקר, הכל בסדר. ולא הצמדת לראש, לא קרה כלום. במעלית, לא לדבר ולהעיר בעדינות גם לאנשים שמדברים. זאת אומרת, כי זה גם פוגע בך. נכון. זה ממש משדר חזק. אתה יודע מה, אנשים גם מודים לי על זה. כשאני אומר להם, אני רואה אותם מדברים בכניסה למעלית, הם נכנסים, אומר להם, זה כבר יכול ליצור איזושהי קרינה, כן. אם אתה יכול תסיים, או שתחבב ותיכנס. והם באמת מעריכים את זה. בוא נדבר, סליחה, וגם ממ"ד, גם על ממ"דים צריך לשים לב. ברור. וגם אם במקום אחר אנחנו רואים שהקליטה שלנו היא חלשה, אז לפחות לדבר באמצעות ספיקר. לא להצמיד את המכשיר לראש, בלי קשר זה עדיף תמיד. עדיף גם לדבר ספיקר כשאתה בחוץ. זה גם יותר, אתה פחות בתוך... כמה שפחות אמרנו, דיברנו על המרחק, כן. אז גם תחשוב כמה אתה זז בין אוזן, בין להצמיד לאוזן לבין ספיקר, אתה זז פי כמה עשרות, זאת אומרת הקרינה כבר הופכת להיות משהו אפסי, ביחס לאם אתה מצמיד את זה לאוזן, אוקיי? יש לזה אפקט מאוד מאוד משמעותי, אבל על אחת כמה וכמה בממ"ד, אם כבר נאלצת לדבר, אז כבר תדבר דרך הספיקר. בוא נדבר על התקן הישראלי. הוא באמת מגן עלינו, או שהוא רק שומר שלא נתחמם כמו טוסט או משהו כזה? תראה, בגדול בוא נתחיל מהתקן העולמי, אוקיי? יש תקן עולמי שעליו אנחנו מתבססים. יש לו איזה שם שנשמע כמו כללה, זה נקרא ICNIRP, אוקיי? שהוא תקן העולמי, שהוא באמת מדבר על ספים של חשיפה לקרינה סלולרית, שבעצם מונעת מהרקמות שלנו להתחמם. מה שמפתיע שבישראל, בדרך כלל זה לא ככה, אנחנו מחמירים פי 10. זאת אומרת, הסף רגישות שמותר לנו להיחשף אליו, על פי המשרד להגנת הסביבה, הוא נמוך פי 10 ביחס לתקן העולמי. באמת? כן. לא ידעתי. כן. למה?
ככה החליטה השרה להגנת הסביבה שהייתה בזמנו, ברח לי השם עכשיו, שלפני משהו כמו 10 או 15 שנה, פשוט החליטה, היה באז סביב העניין הזה של הקרינה הסלולרית, והיא החליטה ללכת על פי עקרון הזהירות המונעת. זאת אומרת, שזה אומר בגדול, אני אנסה להסביר מה זה עקרון הזהירות המונעת, אנחנו לא יודעים באמת אם נגרם נזק עכשיו בסף הזה או לא, לפי התקן העולמי, אבל אנחנו רוצים לנקוט משנה זהירות, ולהחמיר את התקנות ואת הספים. זאת אומרת, גם אם אנחנו לא באמת יודעים, ואין לנו עכשיו מחקר ודאי, שקורה פה משהו מסוכן. שזה יכול לעזור לרגישים לקרינה בעצם. בהחלט. עוד פעם, מי שרגיש לקרינה הוא כבר במצב קצת אחר, כי גם הספים של המשרד להגנת הסביבה לא ממש יעזרו לו, כן? כי מי שיש לו רגישות לא רגילה, אז הוא צריך כבר לארגן את החיים שלו בצורה כזאת שהוא ייחשף לספים הרבה פחות נמוכים מאשר אנשים רגילים, שלהם זה לא מפריע. בואו באמת נעבור עכשיו מהבית ומהמשרד לתחבורה. תחבורה, שזה גם עוד נושא שהוא חשוב, שלא הרבה אנשים מודעים אליו, וזה הרכבים ההיברידיים והרכבים החשמליים, ששם יש גם מנוע נוסף, ויש קרינה אלקטרומגנטית. כן, הקרינה היא אלקטרומגנטית, הקרינה שם היא חשמלית, בעצם זה קרינה בתדר נמוך. ELF, כן. כן. אלקטרו לואו פריקוונסי. כן. ומה ההבדל באמת בין שדות מגנטיים ברכב היברידי לחשמלי, ולמה מכונית בנזין היא יותר בריאה? תראה, העניין של להגיד מכונית בנזין יותר בריאה, יש בה גם איזה סוג של, כי אנחנו יודעים שגם הרכבים המנועי בעירה הם מזהמים, נכון, הנזק שלהם ידוע, הוא נחקר, הרע במיעוטו. אז כאילו אנחנו חשופים לנזקים כל הזמן, ואנחנו נכנסים לעידן של רכבים אוטונומיים ורכבים חשמליים והיברידיים, ולא נראה לי שאנחנו, איך אומרים, זה לא הולך להשתנות בשנים הקרובות, כאילו הכיוון הוא מאוד ברור, וגם פה אני לא הייתי רוצה להכניס בעלה, אלא להכניס מודעות, אוקיי? כי רכבים חשמליים יהיו סביבנו בשנים הקרובות יותר ויותר ויותר. במיוחד עם כניסת הרכבים האוטונומיים שצפויה להיכנס בשנים הקרובות. ולכן זה עובדה מוגמרת, זה די עובדה מוגמרת. רכבים חשמליים וגם היברידיים פולטים קרינה מגנטית. זאת אומרת, מי יותר, מי פחות, זה תלוי גם מאוד בדגמים. זאת אומרת, אני לא הייתי רוצה להתייחס לדגם ספציפי, כי יש היברידי שיפלוט מדגם כזה שיפלוט פחות מחשמלי בדגם כזה, והפוך. שניהם פולטים, ולשניהם צריך להתייחס. ובעצם רצוי לעשות בדיקות לפני קנייה, או אם אתה קונה, אתה מבצע בדיקות קרינה בתוך הרכב, ובמיוחד אם יש לך ילדים מאחורה, אתה רוצה להיות רגוע, והרבה אנשים לא מודעים לזה. הם פשוט קונים רכבים והם סומכים על היצרן, והיצרן עושה כמיטב יכולתו, אבל פה אנחנו באמת מגיעים גם לשלב המיגון, מיגון ברכב, מיגון בבית. פה אני רוצה שתיתן קצת בהרחבה על אפשרויות המיגון נגד קרינה אלקטרומגנטית וקרינה סלולרית. אז לגבי, קודם כל אני אענה לך לגבי הרכבים החשמליים וההיברידיים. יש כמה דברים חשוב לדעת אותם, אוקיי? אנחנו יושבים על סוללה. הרי קרינה מגנטית היא נוצרת כתוצאה של מעבר אנרגיה
על כבלים, זאת אומרת על כבלים, ויש לנו בעצם סוללה ומנוע ועוברים, יש תזוזה של אנרגיה מאוד מאוד חזקה, ממש מתחתיך, אוקיי? אתה יושב על זה, אתה יושב על תנועה של אנרגיה. אז קודם כל חשוב לדעת, כשאתה קונה רכב חשמלי והיברידי, איפה זה נמצא? זאת אומרת, באיזה מושבים זה יותר רלוונטי, באיזה מושבים זה פחות רלוונטי. אחרי מדידה. איפה לשים את הילד. זאת אומרת, הקרינה קיימת, אז כאילו לפחות בוא נדע שבמושב הספציפי הזה יש פחות קרינה, ויותר בטוח לשים את הילד שם. כי ילדים, אגב, חשופים יותר לנזקים של קרינה. הם עדיין, הרקמות שלהם, הגולגולת שלהם עדיין לא בנויה, עוד לא מספיק עבה. הם חשופים, גם מחקרית, הם חשופים יותר לנזקים של קרינה. אז כן, קודם כל לדעת, להבין את המבנה של הרכב שלך, אוקיי? איפה עוברים, איפה הסוללה יושבת, איפה המנוע, איפה הכבלים שעוברים דרכם. אני אתן כמה טיפים, ברשותך. בטח. כי רכב חשמלי כבר יהיה לנו, או שיש לנו, או היברידי, או שיהיה לנו בקרוב, ולכן בזמנו אנחנו ידענו שכשלוחצים על הגז עד הסוף, אז אנחנו שוחקים יותר את הרכב, אנחנו פולטים יותר, צורכים יותר בנזין, מזהמים יותר, אז לכאורה כאן אנחנו ברכב חשמלי, אין שום בעיה ללחוץ על הדוושה של המהירות, אבל חשוב לדעת שברגע שאנחנו לוחצים על דוושת התאוצה, אז אנחנו גורמים להעלאה של רמת הקרינה. אז למרות שאין לנו פה דלק שאנחנו מבזבזים, וזה ממש כיף להרגיש את התאוצה ברגע שאנחנו לוחצים, ההמלצה היא להיות במודעות לדבר הזה, ולהיות במודעות שכשאנחנו לוחצים על דוושת התאוצה, אז אנחנו גורמים לפליטה, לעוצמת הקרינה לגדול. זה דבר אחד. דבר שני שיש ברכב חשמלי, זה יש מה שנקרא בלימה רגנרטיבית, שבה בעצם המנוע הופך להיות גנרטור בזמן הבלימה, והוא בעצם מחזיר וטוען את הסוללה. התהליך הזה גם גורם לקרינה להיפלט בצורה יותר חזקה. עכשיו יש ברכבים, בחלק גדול מהרכבים, אפשרות לשלוט בעוצמה הרגנרטיבית, ואני הייתי ממליץ לשים אותה בעוצמה הכי חלשה. אני מהזווית האישית שלי מעדיף לטעון את הרכב כל 400 קילומטר ולא כל 430, אבל אני יודע שרמות הקרינה בזמן הנסיעה הן קטנות יותר. זה דבר שני. דבר שלישי, ברגע שטוענים את הרכב, לצאת החוצה. לא להיות בתוך הרכב. אני רואה הרבה אנשים בעמדות טעינה, יושבים, עושים דברים בתוך הרכב. צאו החוצה, תעשו הפסקה, שתו קפה, אל תשבו ברכב בזמן טעינה. אז זה כבר 4 דברים שיעזרו לנו בצורה משמעותית להתמודד עם הקרינה שנפלטת ברכבים. לדעת איפה יש יותר ואיפה יש פחות, זה אחד. להיות רגועים עם דוושת התאוצה, לשלוט בעוצמת הבלימה הרגנרטיבית. אני לדוגמה, ולצאת מהרכב כשהוא בזמן טעינה. כן, אני לדוגמה שם את הרכב על בקרת שהות אוטונומית, אני אומר לו סל 90, סל 90, סל 70, זה לא נוגע בדוושת הגז. אולי זה עוזר. זה עוזר, כן. כן, מאשר נהיגה עצבנית של ללחוץ, גז, בלבלמים, ואז הפיקים הם מאוד חזקים, כי בעצם מוזרמת אנרגיה מהסוללה למנוע בצורה עוצמתית, אז בהתאם לזה הקרינה עולה בצורה משמעותית. מיגון קרינה יש גם ברכבים, עדיין צריך להבין, זה עולם חדש, אז זה לא בניגוד לאנטנות סלולריות ומכשירי חשמל ומיקרו וכל הדברים שיש לנו בבית עשרות שנים, זה עולם די חדש, ולכן גם עוד לא, אין עדיין תקנים מסודרים לגבי העניין הזה, אין נהלים מאוד ברורים. אני מניח שזה יקרה בקרוב, אבל אנחנו עדיין בעולם חדש והוא לא ברור, אז כן צריך להיות במודעות ובמעקב על הדברים האלה.
חד משמעית אנחנו לא נרצה לחזור למנועי בעירה, זה לא יקרה, מהמון סיבות, אבל עדיין יישארו רכבי בנזין. יישארו, וזה ילך ויתמעט עם השנים, עד שיהיה פתרונות אולי יותר נקיים. אחרי הרכבים החשמליים כבר יש פיתוחים בדרך, אבל לפחות בדור שלנו אנחנו הולכים להיתקע עם הרכבים החשמליים וההיברידים. אז יש מצד אחד אין תקנים, מצד שני כן לשים לב, יש היום כל מיני אפשרויות מיגון פסיבי ואקטיבי, זאת אומרת יש גם מיגונים שסופגים קרינה מחלקים מסוימים, זה לא דבר כל כך פשוט. אנחנו מדברים על הבית עכשיו? אנחנו מדברים עכשיו רגע, לפני זה עוד על הרכב. על הרכב. לפני זה עוד, אנחנו רק נסיים את העניין של הרכב, יש מיגונים פסיביים שאפשר לשים כל מיני שכבות שסופגות קרינה באזורים מסוימים. זה לא כזה פשוט, כי בעצם יש מעבר בין כבלים מסוימים ברכב, בכל מיני מיקומים, זה לא כזה טריוויאלי ופשוט. יש גם אפשרויות של מיגון אקטיבי, לשדר בתדר הפוך לקרינה, ובעצם להפחית אותה. עוד פעם, זה עולם די חדש, זה עולם שהוא עוד לא כזה ברור, ואנחנו אומרים צריך לעקוב אחרי הדברים, אוקיי? וללמוד. אז נניח אנחנו מוצאים קרינה בתדר נמוך בארון החשמל, אוקיי. או לדוגמה קרינה כלשהי מבחוץ, אולי צריך איזשהו פאנל מסוים או וילון מסוים שיכול לחסום את הקרינה ולסנן אותה. אז אוקיי, אז אם עשינו את כל הדברים, אז עד עכשיו נתנו טיפים שהם רק ברמת מודעות והם לא עולים כסף ורק לשים לב והכל בסדר. יחד עם זאת יש לפעמים מקרים שזאת עובדה, זאת אומרת אתה פותח את החלון ואתה רואה אנטנה סלולרית מול העיניים שלך. זה לא בהכרח אומר שאתה חשוף לרמות חריגות, ממש לא, זה לא אומר את זה, אבל עדיין או שכן, או שאתה פשוט לא נעים לך, אתה לא רוצה לחשוב על זה בכלל. אז חשוב לדעת שיש היום פתרונות יחסית נגישים ופשוטים, כמו וילונות שהם חוסמי קרינה. אמרנו שמבחינת קרינה סלולרית הקירות הם מפחיתים בצורה משמעותית, אז את הפתחים אפשר לחסום. היום אפשר לתת, גם אצלנו אנחנו נותנים פתרונות אפילו מעוצבים, של וילונות מעוצבים, שממש מפחיתים את הקרינה בצורה לרמה זניחה ביותר. זה דבר לגבי הקרינה הסלולרית. לגבי קרינה חשמלית, אז יש כל מיני שכבות של חומרים מיוחדים שסופגים את הקרינה, מפחיתים אותה בצורה משמעותית. היא לא יורדת לאפס, אבל היא בהחלט, החומרים האלה עוזרים. צריך לשים לב אם מתכננים בית, או אם אפילו בבתים ישנים בעיקר. איפה שקיימות היום הרבה בעיות, זה בעיקר בבתים ישנים שנבנו לפני לפני שהיו התקנים, לפני שהיו מודעות. אז אתה, כמו בדירה שסיפרתי שגרתי בה, אז הראש שלך על ארון חשמל, אוקיי? יש המון מקרים כאלה. אבל יחד עם זאת, גם היום הרבה אנשים בונים בתים בלי לשים לב שהם שמים את ארון החשמל של הבית בצמוד לקיר של חדר הילדים, או חדר שינה של אחד מבני הבית. אז יש פתרונות שאפשר לעשות את זה, לא צריך לוותר אי אפשר לוותר על ארון חשמל, אבל גם לא צריך לוותר על החדר, ויש פתרונות מיגון שאפשר לשים אותם, והם מפחיתים את הבעיה בצורה מאוד מאוד משמעותית. בואו ניגש שנייה באנרגיה סולארית. שזה אומר, הרבה אנשים החליטו לעבור לפאנלים סולאריים עם ממירים, שיתנו גם חשמל, גם מים חמים. אולי אתה רוצה לגעת גם בזה, בנושא של קרינה? כל הנושא של פאנלים סולאריים זה דבר כמובן מבורך, לנצל את אנרגיית השמש. כדי להפוך אותה למקור חשמל, במקום כל התעשייה המזהמת, זה דבר מדהים. רק שצריך לשים לב איפה ממוקם הממיר שהופך את אנרגיית השמש לאנרגיית חשמל ביתית. הממיר הזה פולט קרינה,
הוא צריך להיות לפי תקנים מסוימים במרחק מסוים מפנים הבית, אוקיי? ובמוסדות ציבור, הרבה מוסדות ציבור יש כבר ברמה הרבה יותר גבוהה פאנלים סולאריים. פשוט צריך, אני חושב שבנושא של פאנלים סולאריים חייב לבדוק, אוקיי? אבל מי שכבר התקין ולא בדק, היום לדעתי זה חלק מההתקנה. אבל גם מי שכבר התקין ולא בזמנו לא בדק את זה, חשוב מאוד לבדוק את העניין הזה של הממיר, הפליטה של הקרינה מהממיר, שהוא ממוקם במקום נכון והוא לא פוגע ביושבי הבית. למה כאן חשוב לציין שלא כדאי להשתמש באפליקציות מדידות, אלא באמת להזמין בודק קרינה מוסמך עם מכשיר שהוא מוסמך ומקוייל? אז צריך להבין, יש היום אין סוף אפליקציות אפילו, אני רואה אפליקציות בסלולר או כל מיני מכשירים $2 באלי אקספרס. יש לזה נזק כפול לבדיקה לא אמינה. בדיקה לא אמינה מצד אחד יכולה להתריע על קרינה במקום שאין אותו, ואז אתה סתם נכנס לאיזה סחרור ובעיה במקום שאין בעיה. ומהצד השני היא יכולה לא להתריע על קרינה שקיימת. אז הנזק הוא כפול. הסיבה שהתחום הזה של בדיקות קרינה הוא כל כך מפוקח, ויש אפילו, זו עבירה על החוק לעשות מדידת קרינה למי שאינו מוסמך. ביתית, כן. מכיוון שיש לזה משמעות מאוד מאוד כבדה. זאת אומרת, מדובר על הבריאות שלנו, ואם עשית את הבדיקה עם ציוד שהוא לא מקוייל, אוקיי, במעבדה מסודרת, אז יכולות להיות לזה המון משמעויות, גם בריאותיות וגם כלכליות. זאת אומרת, יש לזה המון משמעות. ולכן חשוב לא להתפתות, אין לזה שום משמעות לאפליקציות האלה, ולא להתפתות אליהן, כי הן יכולות, כמו שאמרתי, לגרום לנזק הפוך. דבר נוסף, צריך להבין, גם כשרואים תוצאה מסוימת, מה המשמעות שלה. אוקיי? צריך לנתח את זה. זאת אומרת, זה לא כשרואים מספר מסוים, יש לו את המשמעות עומדת בפני עצמו. צריך להבין איפה זה נמדד, כמה זמן אתה נמצא במקום הזה, מה שמותר בגינה, לא מותר בתוך הסלון, התדר שמשודר, יש המון משמעויות שצריך להבין מעבר לרק לראות את המספר, מה גם שכשאתה מודד את זה עם מכשירים לא מקויילים, אז אין משמעות למספר, כי אתה לא יודע אם הוא אמין או לא אמין. כן, אתה יכול לקבל תוצאות שגויות. אין קשר, כן, בדיוק. עוד דבר נוסף בבית שהוא כן צריך לשים לב אליו, זה אמנם היום המערכות החדשות הן מתקדמות יותר, אבל כל מה שקשור לחימום תת-רצפתי, היום התקנים הם כאלה שהם פחות חושפים לקרינה, אבל צריך להיות מודע, אני לא, עוד פעם, הנושא הוא קרינה בלי דרמה, אז שום דבר הוא לא דרמה, הכל רק ברמה של לבדוק ולדעת, זה הכל. אני לא בא ואומר עכשיו, יש לכם חימום תת-רצפתי, אז יש לכם, אתם חשופים לקרינה מסוכנת. לא, זה לא הדבר, אבל כן לשים לב, מתי זה הותקן, באיזה שנה זה הותקן, מה, לפי איזה, להיות מודעים לזה וללמוד את העניין הזה, זה הכל. אתה יודע, זה מפליא שאנשים עושים בדיקות אינסטלציה, אם, אתה יודע, יש להם על הקירות צבע מתקלף, הם צובעים אותו, עושים בדיקות אחרות, אבל הם לא חושבים על קרינה, על הנושא הזה של הקרינה, ולקרינה שגם 2-3 סוגים, ואפילו כשאתה קונה נכס, זה צריך להיות חלק מערך הנכס. דוגמה, אם אתה קרוב לאנטנה סלולרית או רחוק מאנטנה סלולרית, קרוב לעמודי חשמל או רחוק מעמודי חשמל, זה צריך להיות שיקול משוקלל בתוך ערך הנכס לדעתי. ולדעתי גם מתווכי נדל"ן צריכים לדעת מזה. אז קודם כל חלק מהם כבר יודעים. זאת אומרת, יש בשנים האחרונות יותר ויותר קריאות מגיעות
בקשות לבדיקות מגיעות בעקבות קניית נכס בדרך כלל. אני הייתי מוסיף שזה חשוב לא רק בקנייה של נכס, גם כשעוברים לגור בסחירות והולכים לגור במקום מסוים בשהייה רצופה, שאנחנו הולכים לגור בבית הזה 24 שעות ביממה, גם סחירות היא צעד שלפניו צריך לעשות, לראות, אני עוד לפני הבדיקות קרינה, כן? ברמה של לראות איפה הנכס ממוקם. זאת אומרת, כמו שאמרת, יש עמוד חשמל על הבית, יש אנטנה קרובה לבית, יש ארונות חשמל שגובלים בחדרים מסוימים. ארונות תקשורת. ארונות תקשורת. גם במשרדים, לא רק בבתים. גם במשרדים, ובבניינים חדשים יש היום חדרי שנאים שממוקמים בתוך הבניין. אוקיי? עכשיו, אתה דירת גן, ואתה יושב על החדר שנאים, אוקיי? אז כן להיות מודעים. עוד פעם, יש תקנים, הקבלנים כחלק מטופס 4 חייבים לעשות את בדיקות הקרינה ולקבל, זה חלק מהתהליך. אני אם הייתי קבלן הייתי ממגן את כל הארונות תקשורת והחשמל. אתה חייב. בכל קומה. אתה חייב. היום אתה חייב, אבל היום הם עדיין, ללא מיגון. אולי חלק. חלק אני בוודאות יודע שכן. בבנייני מגורים או משרדים. בבנייני מגורים. אני יודע שחלק מהשלבים לקבלת טופס 4, טופס אכלוס, זה בדיקות קרינה. זאת אומרת, וזה דבר שהיום בודקים אותו. אבל כשאתה עכשיו הולך וקונה נכס, אתה לא עכשיו רוצה להסתמך על אם בדקו, לא בדקו, אם היה באותה שנה תנאי לטופס 4 בדיקות קרינה או לא. זה משהו שצריך לבדוק אותו, במיוחד אם אתה מזהה כשלים במרכאות, שאתה קרוב לחדר שנאים, קומה ראשונה מעל החדר הזה, או יש לידך, אתה גובל עם קו מתח גבוה וכו' וכו'. פשוט ההמלצה שלי, הטיפ שאני אתן, קניית נכס או מעבר לנכס, אפילו בסחירות, זה דבר רגשי. נתקלתי בשנה האחרונה בבדיקות שנעשו בשלב שכבר בסוף הבדיקה. זאת אומרת, כבר כל השלבים נעשו, עורכי הדין היו כבר בתמונה, בדקו את הכל, הבנקים היו בתמונה, כולם היו, כל הבדיקות נעשו. הבדיקת קרינה הייתה בסוף. כאן כבר אתה כבר בתוך אתה כבר רגשית מאוד מאוד קשה אחר כך. זה עדיין חשוב. ההמלצה היא לעשות את זה, אם מזהים דברים שהם בעייתיים, לעשות את זה עוד בשלבים הראשונים, לפני שהמעורבות הרגשית נכנסה לתמונה. כי אחר כך זה קצת קשה ללכת אחורה, אלא אם כן יש איזו תקלה מאוד מאוד חמורה, שחייב לטפל בה. ושוב, יש דרכים לטפל, זאת אומרת, זה לא בהכרח לוותר על הקנייה, זה לא בהכרח לוותר על הנכס, זה קודם כל לזהות את העניין, יש דרכים לטפל בו, ואם לא, אז כמובן. קודם כל, תמיד יש מה לעשות, זה בסוף עניין של תקציב, כן? אז אם הנכס עולה כמה מיליוני שקלים, וצריך לטפל בדבר הזה, זה יעלה כמה שיעלה, אז זה ישפיע על המחיר, כן? אני בעד. במקרים קיצוניים, כן. אני מניח שהפודקאסט הזה הוא פורץ דרך ממש. תקשיב, יש פה נושאים שאנשים בכלל לא חושבים על זה. רוב האנשים, תראה, אני הייתי מחלק את זה לשני חלקים. יש את אלה שבפאניקה מזה, וזה גם לא נכון, כן? כי כמו שדיברנו עכשיו בדקות האחרונות, אין סיבה לפאניקה אם אתה במודעות, אוקיי? אם אתה מודע לדברים, אתה לא צריך להיות מפוחד. ואת האנשים שבכלל זה לא שם בכלל, זאת אומרת, הם ישנו על המטען, הם ישבו על המיקרוגל ברגע, הם ממש יפתחו זאת אומרת, ישבו על המיקרוגל בלי שום בעיה, ויסתכלו על הצלחת מסתובבת עד שהזמזם של המיקרוגל יופעל. אז כאילו, הרעיון הוא להביא את האנשים למרכז, אוקיי? לנרמל את התופעות האלה. מצד אחד את האנשים ההיסטריים להרגיע, ואת האלה שהם בחסרי מודעות, להכניס להם קצת מודעות ולהכניס אותם גם למודעות, כן.
בוא נקווה שהפודקאסט הזה באמת יעלה את המודעות בקרב האנשים, כי תשמע, יש פה נושאים זה חובה, כי אני אגיד לך, אנחנו הולכים לעולם, מטורפים. במיוחד עכשיו כשאנחנו נכנסים לעידן ה-AI, וה-5G וה-6G והקדמה הטכנולוגית, 7G והקרינה הולכת ומתעצמת. זה יהיה סביבנו, זאת אומרת, אנחנו לא נוכל לברוח מזה, וחשוב שלא נתייחס לזה בצורה עיוורת, זאת אומרת, כן נצרוך את הטכנולוגיה, זה חשוב שנצרוך את הטכנולוגיה, אבל לא נצרוך אותה בצורה עיוורת, במיוחד יש את כל הדברים, הטכנולוגיה הלבישה, אוקיי? לא להתייחס לכל דבר בצורה עיוורת, ללמוד כל דבר, זה לא אומר שאם אתה שם את זה עליך זה לא בריא, אבל תבדוק מה התקנים, תבדוק מה זה פולט, איפה להשתמש, מתי כן, מתי לא, ולא בצורה עיוורת. ויש מספיק חומר בגוגל. אין סוף. או ב-AI. אין סוף. אז בואו ככה ניתן לצופים, לאלה שצופים בנו עכשיו, מה הדבר הראשון שאתה ממליץ לבן אדם שחי כמו כולנו 24/7 סביב קרינה, מה הדבר הראשון כדי לשמור על סביבה אלקטרומגנטית יותר בריאה? אם הייתי צריך לבחור דבר אחד, אז קודם כל להוציא את הטלפון מהחדר שינה, זה הדבר הכי בסיסי, אוקיי? כאילו הדבר הכי בסיסי, אבל או לקבות אותו, כן. הטיפ שאני אתן לאנשים, פשוט תסתכלו על הסביבה שלכם, רק תסתכלו על סביבת העבודה שלכם, מה קרוב לגוף שלכם, אוקיי? זה הטיפ הכי, טיפ בחינם, לא עולה כסף, הפתרון הוא גם לא עולה כסף, להזיז את הדברים שפולטים קרינה, פשוט בחינם, זה כל אחד יכול לעשות, לא צריך איש מקצוע בשביל זה, זה הדבר הכי חשוב שהייתי נותן כטיפ. אם זה דברים כבר מורכבים יותר, כמובן להיעזר באיש מקצוע, אבל רוב הדברים לא אפשר לעשות אותם לבד. אני רוצה לחדד את מה שאתה אומר. אם יש מסר הכי חשוב שאתה רוצה להעביר כאן לאנשים שלא מודעים לקרינה סביבם, קרינה ממכשירי חשמל, קרינה אלקטרומגנטית, קרינה מאנטנות סלולריות, RF, גלי רדיו, קרינה מרכבים היברידיים, קרינה מרכבים חשמליים, קרינה מפאנלים סלולריים, לזה סוף. איזה מסר אתה רוצה להעביר כדי, אתה יודע, רק מודעות, הכל בסדר, כל הדברים האלה, לתת לאנשים יותר כל הדברים האלה הם מבורכים, בהרבה אנשים לא מודעים. אז המסר שלי הוא כזה, הדברים האלה הם מבורכים, רכבים חשמליים זה דבר מבורך, פאנלים סולאריים זה דבר מבורך, טכנולוגיה, בית חכם, כל הדברים האלה הם דברים מבורכים בחיים שלנו, הכל מבורך, רק להיות מודעים לזה, לקרבה שלנו אליהם, אוקיי, לזמן שהייה שלנו איתם, ברגע שנהיה מודעים אנחנו מפחיתים את הסכנות בעשרות מונים. אוקיי, אז אני כזה חושב, אם יש דבר שלא דיברנו עליו, כיסינו פה כמעט הכל, תקשיב, זה נושא כל כך חשוב, אני אומר לעצמי, יש פה טיפים זהב ומידע שהוא משמעותי לכולנו, כל אחד מאיתנו, והלוואי שכולם ייקחו את זה, אתה יודע, אומרים, בסדר, קרינה אפשר לחשוב, בהכל יש קרינה, יש מיקרו, יש זיהום אוויר, אין סוף לזה, אבל אם אנחנו יכולים להפחית, אבל מצד שני, אתה יודע, אין סוף, אבל מצד שני אנחנו כל הזמן, לא אנחנו, אבל הרבה אנשים כל הזמן עם כאבי ראש, עם עייפות כרונית, כן. אוקיי? והם לא שואלים את עצמם למה. זאת אומרת, ברור שיש המון סיבות, אבל זה חלק מהסיבות, אוקיי? אז עוד פעם, אף קיצוניות היא לא טובה, כן? אלה שמזלזלים, צריכים להפסיק לזלזל ולהיות מודעים,
ואלה שגם בחרדה, צריכים להפסיק להיות בחרדה ופשוט ללמוד. זאת אומרת, כי ידע מבטל את החרדה. ברגע שהם ידעו יותר, אסור להתייחס לזה כמו אל איזה קופסה שחורה, ולהגיד קרינה, וטוב, אז עכשיו אני מחוסר מודעות עובר להיות מבועל. לא, כל דבר ברגע שתלמד עליו ותחקור אותו, אתה פשוט, מפלס החרדה ירד בצורה משמעותית. אלא אם כן אתה עובר למדבר. גם שם יש דברים עם אלפחים. זה לא... לגמרי, לגמרי. וואי, תקשיב ערן, ממש המון תודה. בכיף. אתה השארת אותי. תודה על האירוח. מקווה שהפודקאסט הזה גם יעשיר את הידע והמידע של כולם, והמון תודה. תודה רבה לך. בשמחה, תודה לך גרי. תודה.